הכנרת, מקור ההשראה לחזון וחדשנות מזה אלפי שנים. על חופים אלה נוסדה ב-1965 המכללה האקדמית כנרת בעמק הירדן, אשר הביאה השכלה גבוהה לצעירים מוכשרים מרקע מגוון. הלב הפועם של המכללה הם למעלה מ-2,000 סטודנטים הלומדים לתואר ראשון וסגל הוראה אקדמי מנוסה ומסור. חזונה של המכללה הוא להוות מוסד להשכלה גבוהה בראייה חינוכית רב-תרבותית המחויבת לקידום ופיתוח האזור ולעידוד מעורבות חברתית. המכללה האקדמית כנרת החלה את דרכה עצמאית בשנת 2004, כאשר היעד המרכזי הוא ההכנה של הבוגרים שלנו להשתלבות בתעשיות, הן במגזר הציבורי והן במגזר הפרטי במדינת ישראל. המכללה מציעה מגוון תוכניות לימוד לתואר ראשון. בבית הספר להנדסה, אשר עתיד לעבור למשכנו החדש בבניין כיתות מפואר על שם אחי רחוב, ניתן ללמוד תואר ראשון במדעים בתוכניות הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, הנדסת מערכות מידע, הנדסת איכות ואמינות בתעשיית האלקטרוניקה, הנדסת תוכנה והנדסת תעשיות מים. בית הספר למדעי החברה והרוח מציע תואר ראשון בתוכניות ניהול תיירות ומלונאות, תקשורת, מדעי ההתנהגות ולימודי ארץ ישראל. המכללה מאמינה כי ראוי שתעודת הבוגר של הסטודנט תשמש כרטיס כניסה לשוק העבודה, ועל כן מייצרת קשרים ענפים עם התעשיות השונות עוד במהלך לימודיהם של הסטודנטים בקמפוס. אני אביטל צימרמן, אני לומדת שנה שנייה במסלול להנדסת מערכות מידע במכללת כנרת. הסיבה שבחרתי ללמוד במכללת כנרת היא כי היה לי מאוד חשוב הקשר עם התעשייה, ובאמת היום אני בשנה שנייה ואני עובדת בחברת הייטק במקצוע. קשרים קרובים נשמרים עם תעשיית ההייטק המקומית והעולמית ועם תעשיית התיירות, התקשורת ועוד. מנוע הצמיחה המרכזי של מדינת ישראל הוא ההייטק. אותו מנוע מונע על ידי מהנדסים, אנשי תוכנה, ובכלל זה בוגרי מכללת עמק הירדן. כבר היום עובדים שני סטודנטים בוגרים של הנדסה ברפאל, ואני מקווה שהאיכות תהיה טובה, כן ירבו. המכללה מתפארת במיקומה הייחודי בעמק הירדן, מפגשן של 4 מדינות מזרח תיכון, בסמוך למקור המים העיקרי של מדינת ישראל. בנוסף, מציעה המכללה תוכניות מכינות קדם אקדמיות ותוכניות ללימודי תעודה, לצד בית הספר לתלמידים מחוננים ומצטיינים מהאזור. ואוכלוסיית הסטודנטים היא מגוונת ורב תרבותית, היוצרת אווירה ייחודית ותוססת בקמפוס. מודעות אזורית וחברתית במכללת כנרת אינה רק סיסמה. הנהלת המכללה, בשיתוף הסטודנטים, משקיעה רבות בפעילות חברתית והתנדבותית בקהילה. עולים חדשים, כמו גם צברים ממרכז הארץ, רואים את עתידם בצפון. I'm originally from Chicago in the United States. My parents moved to Jerusalem when I was 12, and when I had an interview and they showed me around, I realized that this is where I want to go to school. I live up north right now. It's some place that I'd want to live for the rest of my life. יחד הם מהווים מנוף לפיתוחו הדמוגרפי של האזור וממלאים תפקיד היסטורי בקידום תעשייה מתקדמת ומבטיחה ופיתוח משאבי הסביבה. כל אחד הגיע לכאן עם חלום קטן, אבל החלום הקטן זה הפך להיות מציאות של ממש. תסתכלו עליי למשל, החלום שלי היה להיות איש תקשורת, והגשמתי את זה. בשורה התחתונה, אחרי שנה וחצי כאן, אני מאמין שקיבלתי את ההחלטה הנכונה. ואם תשאלו את אח שלי, שעובד היום כמהנדס במוטורולה, אני מאמין שתקבלו תשובה זו. המכללה האקדמית כנרת נמצאת היום בתנופת פיתוח אקדמי ופיתוח פיזי. תוכניות אלה יבססו את המכללה כמרכז אקדמי בצפון הארץ, באחד מהמקומות היפים במדינת ישראל על שפת הכנרת. המכללה האקדמית כנרת בעמק הירדן. חלום עתיק,
המתממש בעולם המודרני.